טוב חברים, אנחנו היום קצת עוסקים בנושאים של גיאופוליטיקה, גיאופוליטיקה באפריקה, ואיתי היום חפטום מחר מהתנועה שנקראת Association of Asian Brotherhood. אני מקווה שאני אומר את זה נכון. ברוך אדוני, זה הבא. מצוין. תודה ברוך רבה. הבא. תודה, אלכס, שהזמנת אותי. אתה מאריתריאה, נכון? אתם תנועת אופוזיציה אריתריאית. ואני רוצה ככה לא להתחיל לדבר על מה שקורה היום באריתריאה, למרות שלפני השיחה איתך אני ראיתי כמה סרטונים ברוסית של אנשים שביקרו באריתריאה ומראים מה מתרחש שם ברמת חיי היום-יום כתיירים במדינה. אבל בוא נחזור איתך אחורה ככה לסוף מאה ה-19. אני מבין שאריתריאה הייתה בהתחלה קולוניה איטלקית, נכון? אריתריאה, חלק מאתיופיה. אתה יכול קצת להסביר לנו בכלל מאיפה בא הרעיון הלאומי האריתראי, היחסים עם אתיופיה, כן, ביחד, לא ביחד? תראה, אנחנו, אני יכול לחזור כמובן קדימה יותר, אולי נחזור אחר כך, אבל אם אנחנו מתחילים במאה ה-19, בסוף המאה ה-19, תראה, האיטלקים, אחרי שהאיטלקים כבשו את אריתריאה דרך הקתולים, כמובן הדת הקתולית, קנו שם מקום וזה, אז ככה האיטלקים הגיעו, ואריתריאה הייתה הקולוניאליסט, מתחת האיטלקים. כשהאיטלקים באו, אז חילקו את ה... היה לפני איטלקים, היה עם שקראו לו טיגרי, וחילקו את העם לשניים, חלק עכשיו שנמצא בטיגריי, חלק שנמצא באריתריאה. הטיגרים הם בסך הכל 12 מיליון, 6 עד 7 בטיגריי, ו5 עד 6 באריתריאה. אז חילקו את העם הזה, וחלק העם, כאילו, אנחנו הטיגרים, 70-80% באריתריאה, ו6% בטיגריי. אז חילקו את העם שהיה, את המקום שהיה, לשניים. אז חלק נתנו לאתיופיה וחלק ישאירו עבור לאריתריאה. האיטלקים באמת באמת רצו שאריתריאה תהיה, אפילו הביאו תושבים, סמים באריתריאה, ממש ממש שתהיה חלק השנייה לרומא. אז ככה האריתריאה יתחילה. אבל שפה איטלקית יש לה היום משמעות באריתריאה או שלא? תראה, השפה האיטלקית אין לה משמעות, כי האיטלקים באו ונסו לעשות, נסו להפוך את העם לקתולי. הרי אנחנו מדברים היום על אפרטהייד. אפרטהייד התחיל לפני דרום אפריקה באריתריאה. האיטלקים לא נתנו לטיגרים ללמוד אחרי כיתה 4, למשל. ואסור היה להיכנס לטיגרים לקומפיסטטו. זאת אומרת, האיטלקים ממש רצו להפוך את כולם לקתולים, אבל היה זהות חזק ובעתיד, בעתיק שם, ואז הם ידעו שזה אי אפשר להפוך את זה, ונתנו לאנשים לחיות איכשהו היה להם, אבל קראו למקום אריתריאה, רק פיתחו כלכלה, וחלק גדול מהחיילים של האיטלקים היו טיגרים מאריתריאה, אלה שהם נלחמו גם בסומליה, גם בלוב, היו חלק גדול שהחיילים של האיטלקים היו כמובן טיגרים של אריתריאה. אחרי זה... אתה שייך לעם הטיגרי, כן? אתה. כן, אני שייך לעם הטיגרי. בכלל, באזור, למשל, אני אגיד לך קצת רקע על העם הטיגרי. בכלל באפריקה, העם היחיד שיש לו כתבי עת שאפשר לכתוב גז, זה העם הטיגרי. באפריקה אין את זה. יש שפות שאתה מדבר בהן, אבל אין כתבי עת. יש לו סיביליזציה לפני, הסיביליזציה של העם הטיגרי, הבסיס שלו הוא אורית. אורית זה סוג של יהדות, זה בעצם התורה, בלי תלמוד, בלי הרבנות, זה רק בלי עברית, זה רק גז, הכומר והאורית. אז אנחנו, אז הטיגרים בהתחלה היה שפה גז,
ואז לפני... מה זה אורית? אורית זה, אם אני מבין נכון, אורית זה כתבי הקודש, נכון? אתם קוראים להם אורית. אורית זה חמישה ספרים של משה. כן, זה אנחנו מאמינים. השם הזה גם משתמשים בו יהודים מאפיופיה, נכון? אורית. בדיוק. כן, אני שמעתי את זה גם במושג הזה, כן. כן, אורית, אורית הייתה, היה סביליזציה של ים האדום. כל הסעודיה, מצרים, זה היה סביליזציה של ים האדום. אז הסביליזציה שלנו, הבסיס שלו הוא אורית. כמובן, אחר כך באה נצרות, והכריחו אותנו גם לראות נצרות, אז למשל היום הדת שלנו מעורבב בין היהדות לנצרות. אתה מבין, מצד אחד מאמינים ב... יש להם צלב, מצד שני יש להם גם את הארון חודש, שזה יהדות בכלל וזה נצרות, אתה מבין? זה הבסיס של העם, ובהתחלה, אני חושב לך אולי קצת קדימה, הייתה לנו סיביליזציה, אחי, אחד מהמעצמות העולם, כי סיביליזציית אקסום. אקסום הייתה חלק מאחד מהארבע אימפריות הגדולות, מפרסיה, מרום, גם של הסין. אנחנו התערבנו, הייתה לנו התערבות גדולה בים האדום, פעם קראו לו סאוז ערביה, היום תימן וסעודיה ערביה, ערב הסעודיה. הייתה לנו, אתה יודע, הסיביליזציה שלנו התפתחה בגלל שאנחנו שולטים בבאב אל מנדב, זה מעבר שכר, זה נתיב שכר בין האוקיינוס ההודו לבין לאירופה. לכן הסיביליזציה שלנו, הסיביליזציה של אקסום, קרסה אחרי שהפרסיה, כי האיראנים, כבשו את תימן. אני יודע שלפי מה שאני יודע כשאני התעסקתי, כי אני מתעסק כל הזמן עם הציביליזציה הניאדרטלים והומו סאפיאנס, ואיך הגיעו הומו סאפיאנס לאירופה, אני מבין שהם עברו שם לאירופה מאזור שלכם איפשהו. אז יכול להיות שאירופה... אני חושב שאנחנו באנו לאריתריאה מסעוד ערביה, זה מה שהם אומרים. אני חושב שגם היהדות יכול להיות שיגיע גם משם לאריתריאה, האורית. אז לכן, אבל ב... בשנה השבעית, המאה השבעית, אקסום התפרק בגלל שהפרסים, האיראנים, כבשו את התימן ושלטו על המעבר הזה. אחרי זה גם הטורקים באו, הטורקים גם שלטו בים האדום, אז כאילו הטיגרים התנתקו מכל העולם למשך 300-400 שנים, מ-1600, מ-1600 עד סוף 1800, עד שהאיטלקים יגיעו. אנחנו התנתקנו מהעולם, אנחנו נהיינו חקלאים, והלכנו אחורה, זאת אומרת, הסיביליזציה שלנו כבר נהרס, לא היה לנו כלום. רק האיטלקים, אחרי שהאיטלקים באו, במאה ה-19, אז מחדש התחברנו מהעולם. אבל האיטלקים חלקו את העם לשניים, ואז אתה יודע, היום אתה רואה את המלחמה באתיופיה, זה חלק מזה, כי הטיגראי, ה-TPLF היום שנלחמים נגד ממשלת אתיופיה, הטיגראי היא 800 קילומטר מאדיס אבבה, אבל היא 100 קילומטר מאסמרה, העיר הבירה שלנו. הם חלק מהפוליטיקל איקונומי שלנו, של אריתריאה, הם לא חלק מאתיופיה. אז לכן... רגע, בוא שנייה, לפני שאנחנו מגיעים למלחמת האזרחים באתיופיה, שאני רוצה לדבר על זה, בוא נחזור עוד פעם אחורה. אז שלטה אצלכם שם האיטליה, כן? ואיטלקים אחר כך מוחלפים בבריטים, נכון? בריטים מגיעים לאזור. נכון, אז במלחמה העולם השנייה, אחרי שהאיטלקים הפסידו, הבריטים הגיעו, והייתה לאריתריאה אוטונומיה. האיטלקים, אז הם נתנו לאום להחליט, האום יחליט שאריתריאה תהיה אוטונומיה בפדרציה, אז הייתה לנו מ-1950 עד 1960 הייתה לנו אוטונומיה, מ-1941 אחרי שהאיטלקים יצאו,
עד 1950 היו האנגלים. האנגלים שלטו 10 שנים באריתריאה, ואז היה אוטונומיה עד 1960, 61 ו-2, ואז היילה סלאסה, הם לא יאמינו בפדרציה, והרסו את הפדרציה, ולקחו את אריתריאה כחלק מאתיופיה. ואז אתם למעשה הייתם עד לתחילת שנות ה-90 חלק מאתיופיה, נכון? כן, מ-1960 עד 1990, אריתריאה הייתה חלק מאתיופיה, אבל היה מלחמה, התחיל מלחמה, אחרי שהיילה סלאסה ביטלו את הפדרציה, אז הייתה מלחמה, מלחמה נגד אתיופיה ואריתריאה. זאת אומרת, אתם הייתם פשוט אזור בתוך האתיופיה, כן? היחידה אדמיניסטרטיבית בתוך... בדיוק, לעשר שנים, כן. איך היה, מעניין אותי לדעת, איך היו חיים באתיופיה? אני ראיתי מלא קצינים אתיופים בעיר שלי בלנינגרד, שהייתי קטן, הם היו באים ללמוד אצלנו שם, כן? היו מלא אנשי צבא מאתיופיה. אני ככה, זכרונות הילדות שלי שהם היו הולכים במדים מאוד יפים ככה, ברחוב הייתי מסתכל איזה מדים היו להם כאלה, משהו מאוד יפה. זה מאוחר יותר, אחרי זה, תראה, בהתחלה... אני זוכר כנראה זה בשנות ה-80. כן, בשנות ה-80 זה אחר כך. אחר כך רוסיה הייתה עוזרת לאתיופיה, אבל בהתחלה מישהו בנה את הצבא האתיופי, אתיופיה זה האמריקאים. עכשיו, האמריקאים חשבו, היילה סלאסה, יסביר לאמריקאים שזה טוב בשבילהם, אם אריתריאה תהיה מתחת לאתיופיה. אז האמריקאים לא יודעים, אמרו, זה בסדר. אז הם בנו את הצבא של אתיופיה. אגב, אני אזכיר לך משהו. בשנות 60, גם ישראל נתנה צבאי, טרנינג, מיליטרי טרנינג, לאריתריאים, לטיגרי באריתריאה, נגד הפן הערביזם, כי אז ב-1960 היו שני, הצבא האריתריאה שהוא יצא, היה חלק גדול ממנו, היה מוסלמי. היה גם פן ערביזם בזמנו, אז בשביל, נגד זה ישראל גם נתנה בשנות 60 לטיגרים טרנינג, מיליטרי טרנינג, ואז אתה יודע, אתיופיה הייתה חשובה מאוד לארצות הברית, גם לישראל, בגלל שיש לה את אריתריאה, ואריתריאה שולטת על בבל מנדט, המעבר. אז אתיופיה הייתה חלק מהפוליסי של בן גוריון, מדיניות של בן גוריון של פריפריה. וזו הייתה אתיופיה, טורקיה ואיראן. החשיבה של אתיופיה הייתה בגלל שהיא שולטת על בבל מנדט. כן, אתם למעשה, לאתיופיה אין ממש גישה לים, נכון? אריתריאה זאת הגישה לים של אתיופיה. בדיוק. הם יושבים במקום כזה די קריטי. בדיוק. אוקיי, אז איך היו החיים? פשוט מעניין אותי, אני לא יודע, באיזה שנה אתה עזבת את אתיופיה? אני עזבתי ב-2006, אבל... אבל מתי אתה נולדת? אני נולדתי ב-1982. אתה צעיר, צעיר. אני צעיר, כן, אני צעיר. אבל תראה, החיים היו, אנשים היו חיים, זה בעיקר חקלאים. גם האיטלקים, גם הייתה לנו, גם האיטלקים, גם האמהרים, אתה יודע, הם שלטו במדינה שלנו, אבל הם לא ניסו להשמיד את השפה שלנו, הם נזהרו מאוד. הם נזהרו מאוד, אז לא הייתה להם בריאה, אלא היו זהירים מאוד, היה כמובן, אנחנו לא רצינו שהשפה שלנו תהיה אמהרית, כי השפה שלנו היא טיגרית, ואנחנו לא רוצים... זה שונה מאמהרית? זה שונה? כן, כן, זה שונה, זה שונה. זאת אומרת, אם מישהו מדבר אמהרית, אתה לא מבין אותו? אתה יכול להבין אותו, אבל תראה, אמהרית היא שפה כושית. תראה, אני יכול, כי השפה האמהרית לקחה את השפה גז, את הכתבי גז, וימליצה אותו. כאילו, זאת אומרת, הם כותבים בגז, בשפה גז, אבל אמהרית היא פחות שמית, אתה מבין? אני כמובן, בגלל שאני נולדתי בזמן
השליטה של האמהרים, אני קצת יודע את השפה, אבל לא, אתה נולדת בתקופתו של מנגיסטו חיילי מריאם, לא? מנגיסטו חיילי מריאם, בדיוק, כן. אנחנו בברית המועצות מכירים אותו טוב. אז זהו, בדיוק, כן. אז אני קצת, אז אני קצת מבין, אבל לא, לא לגמרי, לא לגמרי. והשפות הן שונות, כמובן, השפות הן שונות. הגז הוא מאוד קרוב, הטיגרית הוא מאוד קרוב לגז, למשל המהרית. ואז זה שני עמים שונות גם. המהרים הם עם אחר, הטיגרים הם עם אחר, פארומו הוא עם אחר. אתה יודע, זה עם שונות לגמרי. כן, אתה יודע, אנחנו, כשאנחנו רגילים לכל הגישות הגזעניות האלה, אז מבחינתנו, אתה יודע, כל השחורים הם אותו דבר. אנחנו לא שמים, זה עוד נשאר מהתקופה הגזענית הזאת, כן, שכולם אותו דבר. למרות שכשאתה מתחיל להסתכל, אתה מבין שזה, אתה יודע, ים של עמים ואתנוסים, וזה הרבה מאוד שונים. למשל, למשל באריתריאה, זה לא רק הטיגרים נמצאים, יש גם מיעוטים, יש גם מיעוטים ש... מדברים 8 שפות, יש המון מיעוטים שמדברות 8 שפות, זה בין 20-25% באריתריאה. תגיד, הצבא של אתיופיה, כשהוא היה אז בתקופה של מנגיסטו חיילי מריאם וכל אלה, הוא היה מורכב לפי עיקרון אתני? זאת אומרת, היית צריך להיות חלק מאיזשהו, לא יודע, עם בשביל להיות בצבא, או שגם אתה יכולת להיות בצבא, לא יודע, או טיגרי אחר יכול להיות בצבא? תראה, אני אגיד לך, אחרי שהיילה סלאסי יכניס את אריתריאה, חלק מאריתריאה באתיופיה, היה מלחמה אזרחית, אבל לפני זה, לפני אפילו שהיילה סלאסי בא לכוח, בטיגרי, היה הטיגרים יצאו נגד היילה סלאסי, קראו להם את ויאני הראשון, אבל היילה סלאסי הרס אותה מהר מהר, גם, הייתה לו גם מלחמה באורומיה. עכשיו היילה סלאסי הייתה לו מלחמה, גם הטיגרים לא רצו להיות, אבל היילה סלאסי הצליח להשמיד את הויאני הראשון, אבל באריתריאה... סלאסי היה שייך לאיזה עם? היילה סלאסי היה, הם אומרים לאמהרה, כן, אומרים חלק יש לו גם את זה של אורומו, אבל אני חושב שהוא אמהרה. עכשיו היילה סלאסי הייתה לו מלחמה באריתריאה, גם הייתה לו מלחמה בסומליה, כי הסומלים של אתיופיה לא רוצים להיות חלק מסומליה, מאתיופיה. לכן היילה סלאסי, בגלל שהייתה לו מלחמה, וגם הייתה לו פימן, רעב, הוא לא הצליח להחזיק מעמד, אז בא מנגיסטו היילה מריאם. זאת אומרת, כל הזמן היה מלחמה באתיופיה, אף פעם לא הייתה זמן שלא היה מלחמה באתיופיה, מאז שקיומה. אתה מבין? עכשיו, למשל הטיגרים באריתריאה, גם אנחנו הייתה לנו מלחמה בין, אריתריאה, היו שלושה אידיאולוגיה באריתריאה. ב-1940, התחיל מ-1940 עד 45, בזמן האנגלי. היו חלק שאמרו, אריתריאה צריכה לראות מדינה ערבית מוסלמית, היו חלק שאמרו, אריתריאה צריכה לראות עם אתיופיה, יוניון עם אתיופיה, והיו חלק שאמרו, אנחנו צריכים לבנות מדינה של טיגרית, מדינה של כל הטיגרים, גם הטיגרים בטיגרי, גם הטיגרי באריתריאה, זה צריכה לראות מדינה של טיגרית. לכן, אלה שהם אמרו, איחוד עם אתיופיה, ניצחו. היילה סלאסי ביטל את הפדרציה, והפך אותה חלק מאתיופיה. לכן, אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה לראות מדינה מוסלמית ערבית, ואלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה לראות מדינה של טיגרית, יצאו למלחמה. עכשיו, הייתה גם מלחמה בין אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה לראות מדינה טיגרית, לבין אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות מדינה ערבית מוסלמית. זאת אומרת, גם מלחמת אזרחים בתוך אריתריאה. סוג של מדינת, כן. אבל אני זוכר, אחרי שלשלטון הגיעו סוציאליסטים, אתם המשכתם להילחם, נכון? כן, נמשכנו להילחם נגד אתיופיה, וגם נמשכנו להילחם נגד האלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות ערבית ומוסלמית. הייתה להם...
היה להם עזרה מסעודיה, ממצרים וכו' וכו'. בסוף הטיגרים, אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות מדינה של כל הטיגרים, ניצחו, אנחנו ניצחנו את אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות מדינה שהערבית ומוסלמית ב-1982. אז נשאר רק האלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות מדינה של טיגרים. אבל גם בטיגרי, ה-TPLF שהיום נלחמים נגד אתיופיה, יצאו למלחמה נגד אתיופיה ב-1975. אז אנחנו, אלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות מדינה של טיגרים, וה-TPLF ביחד, יוציאו את האלה שהם אמרו, אריתריאה צריכה להיות ערבית ומוסלמית ב-1982, עכשיו נשארו רק הטיגרים. אז הטיגרים ביחד נלחמו נגד אתיופיה, וגם ניצחו את האמהרים ב-1991, אילו מנגוסטו הילמריה. אז ב-1991 הטיגרים שלטו גם באריתריאה, גם באתיופיה. באריתריאה הוא הדיקטטור עכשיו, באתיופיה הוא היה מלך סיינאו. זאת אומרת, אפשר להגיד שאתם השתלטתם על אתיופיה, נכון? אחרי מנגיסטו חיילי מרים, אחרי שברית המועצות. בדיוק. כן, הטיגרים השתלטנו גם על אריתריאה, גם אתיופיה. עכשיו, באריתריאה אנחנו רוב, אנחנו 80%, 75%. באתיופיה אנחנו... אבל באתיופיה אתם מיעוט קטן. אנחנו 6%. ו6% שלטתם במדינה של 100 מיליון איש. בדיוק, 27 שנים. עכשיו, אבל הייתה לנו בעיה בינינו, כי הטיגרים באתיופיה, ה-TPLF, בהתחלה כל הזמן אמרו, הטיגרים צריך להיות עצמאית, כי טיגרי לבד היא לא יכולה להתקיים, גיאוגרפית וגם דמוגרפית. עכשיו, הדיקטטור עכשיו, איסיאס אפוורקי, הנשיא שלנו רוצה לבנות זהות חדש, הוא רוצה באמת באמת להמשיך את האיטלקים. את הלגסיה של האיטלקים, הוא באמת באמת רוצה עכשיו לעשות זהות חדש אריתראית. כי האיטלקים עשו את הבונדריס, הגבולות, אריתריאה, הוא באמת רוצה לעשות עכשיו זהות חדש אריתראית, אז הוא צריך להשמיד את הטיגרים באריתריאה. את הזהות של הטיגרים באריתריאה, אבל בשביל להשמיד את הזהות טיגרים באריתריאה, הוא צריך להשמיד את הזהות טיגרית באתיופיה. אי אפשר, אתה לא יכול להשמיד את הזהות הזאת פה. רגע, אז היום הטיגרים שיושבים באריתריאה הם נגד הטיגרים באתיופיה? בדיוק. בית משוגעים. צריכים שם להביא משהו, זה מאוד קשה באמת. זה יותר קשה מאשר הסכסוך בין רוסיה לאוקראינה, פה זה בכלל אצלך. בדיוק. מורכב. עכשיו, זה מורכב. כן, השליט שלנו רוצה זהות חדש, ואמר להם לטיגרים באתיופיה, אתם עכשיו לא טיגרים, אתם חלק מאתיופים, אתם אתיופיה. הוא רוצה שגם שמה יבנו nation building. תגיד, אבל הטיגרים שנמצאים באתיופיה, הם לא רוצים להתפלג ולהצטרף לאריתריאה? הנשיא שלנו לא נתן להם. אמר להם, חלאס, האיטלקים עשו את זה, אתם עכשיו אתיופים, אנחנו אריתראים. פה צריך לבנות זהות חדש אריתראי ואנחנו אריתראים. וגם זה צריך לראות נכון גם באתיופיה, גם בסודן, גם בסומליה. לכן אריתריאה עכשיו נכנסת לסומליה, לאריתריאה, לסודן. רגע, אז הטיגרים האלה שנמצאים באתיופיה, על מה הם נלחמים עכשיו? עכשיו הטיגרים שבאו לכוח, הם לא היו 100% באתיופיה. אז הם אמרו, אוקיי, אז הם עשו פדרציה. הפדרציה הזאת, הם עשו חוק חדש באתיופיה, פדרציה, על ידי שפה ומקום, regional. עכשיו, טיגרי היא regional state באתיופיה. הם גם נתנו, בחוק הם נתנו, כל אחד יכול אפילו להתפצל מאתיופיה. אתה מבין? ברפרנדם, אז איסאיאס לא אהב את החוג הזה, את הפדרציה הזאת, לפי שפה... ישראל זה הנשיא שלכם, של אריתריאה, נכון? זה הנשיא שלנו, כן. אמר להם, תבטלו את זה ותעשו משהו אחר. אבל הם לא רוצים, כי הם רוצים הבטחה. הם לא טוב להם באתיופיה, אז אחר כך יכולים לצאת מאתיופיה ברפרנדם, אתה מבין?
אז זה הסכסוך. הם כרגע נלחמים בשביל שהחוקה הזאת שהם קיבלו כשהם היו בשלטון, שהיא תישאר כאילו תקיפה, ואז הם... אני מנסה להבין פשוט. זה יותר מסובך מזה. ה-TPLF אחרי שהלכו לאתיופיה ושלטו את אתיופיה, הם ראו שזה טוב להם. זה לא היה טוב לטיגרי, אבל לשלטים היה להם טוב. כאילו התחרטו, אבל לא עשו, לא קיימו את החוק במלואו באתיופיה. הם, אבל בגלל שהם היו שולטים בכל, בכל האתיופיה, אז היו מזרימים כסף לטיגרי. אתה מבין? כי טיגרי לא יכולה להתקיים לבד. זה, גיאוגרפיה היא ממש ממש רחוקה מאדיס אבבה, כי הפוליטיקל איקונומי של אתיופיה הוא באדיס אבבה. זה 800, זה אי אפשר. ומצד שני, גם מבחינת דמוגרפיה, היא מיעוט. אז היו מזרימים כסף לטיגרי, אז הם רוצים כל הזמן לשלוט באתיופיה. האורומו אוהבים את החוק הזה, את החוק שהטיגרים עשו, הסומלים, זה החוק מאוד מאוד אהוב באתיופיה, חוץ מהמהרה. עכשיו, האורומו רוצים שהחוק הזה יתקיים. הטיפ-אלף לא קיימו את זה, אז הייתה אופוזיציה מאוד מאוד גדולה של אורומו, וגם חלק מהמהרה, וגם המהרה הצטרפו לזה, ואז הטיפ-אלף ירדו פשוט מהכוח, ברחו לטיגרה. אז בטיגרי הם התנגדו לממשל אתיופיה, שהוא עכשיו אבי. אבי היה חלק מהם. פשוט עכשיו המלחמה בין ה-TPLF לאבי זה על כוח, זה על פאור. מי יישב באתיופיה בזה? מנסה להבין, אני לא יודע, אני מקווה שהצופים מבינים. מי נגד מי? צריך לשים... לא, אז לא, אני אומר לך עכשיו, אפילו עכשיו, מישהו מחליט על... על המלחמה באתיופיה, הוא לא אבי, הוא לא פדרל גוברמנט, זה ממשלת אריתריאה. זאת אומרת, שממשל אריתריאה היום מעורב חזק במלחמה בתוך אתיופיה. הוא לא אוהב את הדבר הזה שקוראים לה טיגרי, שתהיה שם, הוא רוצה שהיא תהיה חלק מאתיופיה, ובשביל שזה יקרה, אסור ש... זאת אומרת, אריתריאה היום תומכת בממשל הקיים עכשיו באדיס אבבה, נגד למעשה בני אותו עם שיושבים בטיגרי, נכון? לא הטיגרים, אבל ה-TPLF. הנשיא חושב שהטיגרים טוב להם להיות אתיופים, אבל בשביל שהחוג הזה יבטל, הוא חושב שה-TPLF צריך לצאת, ללכת. מורכב. כן. אוקיי, רגע, אז בוא שנייה ככה נחזור לאריתריאה. ממה שאני ראיתי בסרטונים ככה, שלפני השיחה איתך אני הסתכלתי בערוצים הרוסיים ביוטיוב, יש אנשים שביקרו באריתריאה ומפרסמים, אתה יודע, את תמונות. כן. קודם כל אמרו שם כמה דברים ככה שהם בולטים. א', שזה מקום די בטוח. זאת אומרת, יחסית לאפריקה, די בטוח להסתובב באריתריאה, ו... מקום נינוח סך הכל, זאת אומרת, אין שם סכנת חיים כמו במקומות רבים באפריקה. ככה אומרים. תראה, אריתריאה היא המדינה הכי סטבל, איך אומרים סטבל בעברית? הכי יציבה. יציבה, כן. ממש, הכי יציבה באפריקה. אז אני אומר לך, גם זה עם שיש לו היסטוריה, מסורת וכו' וכו', סיביליזציה וכו' וכו'. אבל רבים אומרים שהיא מאוד מזכירה את בלרוס, כן? שיש שם אותו שליט. יש שם דיקטטור, והדיקטטור הזה, לא אנשים הצעירים בורחים מאריתריאה, יש שם הנדסה חברתית אכזרית. זה הנדסה חברתית אכזרית, אתה מבין? הוא מביא את כל הצעירים, לוקח אותם לצבא, לנשנל סרוויס, ללא גבול. והצבא הזה, המטרה שלו הוא כאילו בשביל לבנות זהות חדש. אתה מבין, לוקחים אותך, אתה יכול להישאר שם 70 שנה. אתה מבין, הצעירים אז בוכים, כי אתה צריך לחיות. השלטון הוא אכזרי, מתי אתה יצאת מאריתריאה? 2006, כן. אתה יצאת ב-2006. כן. אז לכן לצעירים אריתריאים... רגע, והגעת ישר לארץ? לא, הייתי באתיופיה, הייתי גם בקניה, הסתובבתי לפני שבאתי לארץ.
ואז הגעת לארץ, וכמה שנים אתה בארץ? אני מ-2008, זה כמעט 12 שנים, 13 שנים. יפה, אתה מדבר שפה בצורה יפה, כן. שפה גם שמית, טיגרית היא שמית, זה קרוב מאוד. קצת דומה לעברית קצת? זה ממש דומה לעברית. ממש דומה לעברית. זה מאותו, זה מאותו, אותו שפה שמית. אותו שפה שמית. אז לפחות מבחינת ה... זה אותו דבר. לכן הם צודקים שיש באמת... תגיד לי עוד משהו, רגע, לפני שאני ממשיך, עוד משהו. אחינו היהודים מאתיופיה, כן, יהודים וגם פלאשמורה, הם באים בעצם משני ימים, נכון? אם אני מבין נכון, זאת אומרת, הרוב הם אמהרים, וחלק הם מעם שלך, לא? נכון, יוצאי אתיופיה שנמצאים בישראל, חלק הם אמהרים, וחלק הם טיגרים. 25 אחוז הם טיגרים. עכשיו, מה זאת אומרת הם טיגרים? זאת אומרת, הם ממש בני עם שלך, רק יש להם דת אחרת? נכון, הם אותו עם, זאת אומרת, הם טיגרים, יש להם, הם מדברים שפה טיגרית, הם טיגרים. זאת אומרת, איתם אתה יכול לדבר ממש אותה שפה. כן, כן, הם טיגרים, כן. ועכשיו, אחרי שהמלחמה הזאת התחילה, יש גם סכסוך, משהו לא פשוט. אפילו בין יוצאי אתיופיה פה בזה, כי זאת אומרת, המלחמה היא גם... לא רק בין השלטון באתיופיה לטיגרים, וגם, זה גם הטיגרים בין האמהרים באתיופיה. זה גם סכסוך על האדמה. אז אתה אומר שזה גם משפיע על היהודים יוצאי אתיופיה בארץ. זה לא רק יהודים יוצאי אתיופיה. זה ממש כמו מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שזה משפיע על יוצאי רוסיה ואוקראינה בארץ. זה בדיוק. זה לא רק בישראל, גם במדינות אחרות בחול, בגולה, זה משפיע... אז כמובן, גם פה משפיע, כן, כן, כן. זאת אומרת, ההשערה שלי היא נכונה, זאת אומרת, היהודי אתיופים באים משני ימים למעשה. מימים שונים, רק הם כנראה גם אלה וגם אלה החליפו באיזשהו שלב את הדת, כן? זה תראה, אני לא יודע איך הגיעה יהדות לאתיופיה, כמובן זה צריך לראות, התפיסה שלי, אני לא יודע, אף פעם לא עסקים מחקר על זה, אבל זה צריך, הם צריכים, זה כנראה הלך מצפונה דרומה, אז כנראה הם הלכו באיזשהו זמן, הייתה למשל ב-1600, הייתה מלחמה גדולה, מלחמה דתית באריתריאה, שהם אמרו להם שהקופטית ממצרים, דרך הקופטית באדיס אבבה באתיופיה, היה מלחמה נגד הדת באריתריאה, הם אמרו להם, תפסיקו להתגייר, תפסיקו לכבד את השבת, תפסיקו, זאת אומרת, הם היו עושים, הם אמרו להם יהודים, אתם יהודים, הם אמרו להם, אנחנו לא יהודים, כי... בשבת אנחנו עושים למשל מבשלים, אוכל. אז הייתה מלחמה, אז אני לא יודע, יכול להיות שבזמנו ברחו לגונדר או משהו כזה, אני לא יודע איך זה יגיע, אבל יכול להיות שזה... איך היה בכלל יחס ליהודים באתיופיה, באריתריאה? יש שנאה ליהודים או שזה לא כל כך מפותח? תראה, באריתריאה אין שנאה ליהודים, כי מכיוון ש... תראה, יש באמריקן פוריין אפיירס, יש שם איזה מדינות הן אנטישמיות, או באיזה מדינות יש אנטישמיות. אני לא מצאתי את אריתריאה שם, במקום הזה. לא, אני מדבר אפילו עכשיו על אריתריאה כחלק מאתיופיה. אני לא יודע, אתה היית ילד בשנות ה-80 בטח, אתה לא זוכר, מעניין, אולי הורים שלך... לא, תראה, באריתריאה אין... טוב, קודם כל, העם הטיגרי הוא מאוד מאוד, יש לו קשר עמוק לירושלים. אתה יודע, אנחנו... אתם שייכים לכנסייה הנוצרית, נכון? איזה גרסה שלנו? זה כן, אבל תראה, השמות שלנו למשל, הם תספה ציון, זרע ציון, הפתה ציון, זה כאילו, אתה יודע, יש המון, אנשים הם ציונים, יש להם קשר מאוד מאוד לירושלים,
זאת בגלל שהם, יש, למשל עדיין בכפרים, הכנסייה היא נקראת על ידי הטבות, טבות זה ארון, ארון חודש. הם קוראים את, את, את הכנסייה שלהם לפי טבות. זאת אומרת, הם בעצמם שמים, הם לא יכולים להיות אנטישמים, זאת אומרת, והכנסייה, בבית כנסת באסמרה, אין איזה משהו נגד יהודים באריתריאה, להפך. אגב, היו חיילים באריתריאה שנתנו להם טרנינג, היו יהודים באריתריאה, היו יהודים באריתריאה בזמנו, וגם האנגלים היו שולחים את האסירים שלהם לאריתריאה. אריתריאה היא לא רחוקה מישראל, אז באתיופיה, תראה, באתיופיה יש קודם כל באתיופיה יש הרבה מוסלמים, למשל, שיכול להיות שיש איזה אנטישמית. באריתריאה היום אין מוסלמים, נכון? יש מוסלמים, אבל מוס. קצת, כמה יש? כן. בין 20-25%. עכשיו, אתה מייצג תנועת אופוזיציה, נכון? זאת אומרת, אתה לא בעד השליט הנוכחי של אריתריאה, אני אגיד לך איך קוראים לו, שאני לא אשכח. ישראל ספורטי. כן, אתה מבטא את זה גם יפה, אני לא אצליח ככה לבטא את זה. אבל הוא היה, עמד בראש אריתריאן ליבריישן פרונט, נכון? עוד בשנות ה-70, והוא למעשה הפך לנשיא, והוא גם היום דיקטטור, כן, אין דמוקרטיה באריתריאה. אריתריאה היא בין המדינות הסגורות בעולם, נכון היום? נכון, נכון. תראה, ישעיהו ספורקי, הצבא, ה-TPLF, כמו שאמרת, ה-EPLF, אריתריאן פיפלס ליבריישן פרונט, זה היה צבא של חקלאים. אנשים חקלאים פשוט הלכו שהם לא רוצים שהשפה שלהם יהיה אמהריק, שהם נגד הכיבוש של אמהרה, אז פשוט יצאו ונלחמו. הם יצאו נגד זה, הם לא יצאו, הם לא היה להם שום פוליטית, אידיאולוגיה פוליטית. אבל ישעיהו ספורקי והפוליטיקל אליט הייתה להם אידיאולוגיה, הם רוצים זהות חדש ו-national unity. תגיד לי, שאלה אליך, אולי אתה לא יודע את התשובה, אני לא יודע, אבל אתיופיה זכתה להרבה תשומת לב כי היא תמכה ברוסיה עכשיו פתאום. כן, הייתה בין המדינות הבודדות שלא, חוץ מקוריאה הצפונית, אני לא יודע, בלרוס, מדינות כאלה, שתמכה ברוסיה בצורה גלויה בהצבעות באום. איך אתה מסביר את זה? כן, כן, אני כתבתי אפילו מאמר בוושינגטון אינסטיטוט, נראה לי, על זה בדיוק. תראה, אריתריאה, כמו שאמרנו, כמו שראית ברוסיה, ברוסי, שאריתריאה היא מדינה יציבה וכולי וכולי. אריתריאה היא באמת באמת מדינה יציבה. כי יש לה עם. אין שם סכסוך של שבטים. אפילו איסאיאס משתמש, עכשיו איסאיאס, האמהרה הם הפרוקסי שלו נגד הטיגרים. כשהטיפלף היו בכוח, הוא השתמש האמהרה והאורומו נגד הטיגרים שהייתו בכוח. תבין, את כל השבטים וכו' וכו', אפילו איסאיאס משתמש נגד אתיופיה. בסודן הוא אותו דבר, זה מה שהוא משתמש. משתמש את השבטים בסודן נגד השלטון הנוכחי. גם בסומליה. עכשיו יש, עכשיו, אריתריאה, אין לה את השבטים, את הסכסוך של השבטים. היא מדינה מאוד מאוד יציבה. היא מדינה מונוליטית, לכן יש שם סדר יחסי. כן, היא מאוד מאוד מונוליטית, אז לכן היא יציבה מאוד. לאיסאיאס, אתה לא יכול לבוא ולהגיד לו, לעשות לו איזשהו פרג'ר, מכיוון שיש עם אחד. לכן, יש לו foreign policy, independent foreign policy. יש לו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול להגיד לאמריקאים, תצאו מפה, לא רוצה אתכם, ואפילו אמריקאים, אין להם קונסוליה שם באריתריאה, אין להם אמבסי, יש להם רק charges the affairs. עכשיו, בגלל איך שיש... איך היחסים עם ישראל היום, האריתריאה הרשמית בישראל? אני שיש, יכול... היו שמועות פעם שיש לנו איזה בסיסיים סודיים שם באריתריאה, אני לא יודע, לא רוצה להיכנס לזה. אבל היו פרסומים לפני 10 שנים או משהו כזה, אני כבר לא זוכר בדיוק.
לא, אני אחזור לזה, אבל אני אסיים לך עם הרוסים. אז נכון, אחרי שהמלחמה עם אוקראינה ורוסיה התחילה, אגב, איסאיאס, בניגוד למעמדים שלו, המעמדים שלו הוא נגד כיבוש, שהמדינה צריכה לכבד את הסוברניטי, טריטוריאל אינטגריטי של המדינות האחרות, זה מה שהוא מאמין. בניגוד לאמונה שלו, הוא היה בעד רוסים. הוא, אני אגיד לך, כל מה שאיסאיאס עושה, הוא לא בעד רוסי או נגד רוסים, הוא לא בעד אמריקאים, לא נגד אמריקאים, את כל מה שהוא עושה, עניין פנימי. הוא רוצה להעביר מסר לפנימים, לחקלאים באריתריה, הגנרלים, רוב הגנרלים עכשיו באריתריה, הם חקלאים, הם לא מבינים, הם לא כאילו מתוחמים בפוליטיקה. אז מה שהוא אומר להם הוא, תראו, אנחנו עכשיו נתמוך ברוסיה ונעשה קשר טוב עם רוסיה נגד אמריקה, זה מה שהוא אומר להם. באמת, בתכלס, הוא גם לא עושה שום דבר נגד אמריקאים, הוא לא עובד עם רוסיה או עם סין נגד האמריקאים, או לא, אריתריה היא מדינה היחידה שלא קטמה ב-Belt and Road Initiative של הסינים, יש להם הסינים איזשהו פרויקט כלכלי, אריתריה לא קטמה, אריתריה היא המדינה הראשונה היחידה שלא קטמה באזור הזה, נראה לי אפילו ישראל חתמה, אפילו איראן חתמה על זה, הוא לא גם עושה נגד האמריקאים, מה שהוא עושה, כל מה שהוא עושה הוא, המסר שלו הוא לגנרלים בתוך אריתריה, בקיצור להגיד להם שאני נגד אמריקה. אז בשביל זה הוא בחר, הוא תמך ברוסיה, פעמיים הוא תמך ברוסיה, אבל גם אין לו בעיה נגד אוקראינה, כי אוקראינה הייתה מוכרת נשק ל-TPLF, שה-TPLF היה בכוח באתיופיה, אז גם, איסאיאס גם היה קונה נשק מאוקראינה אגב, אבל כאילו אין לו, לא אכפת לו, תבין? אז לכן הפוליטיקה הפנימית היא זה שגרמה לו לראות בעד הרוסיה. אבל לחזור לאתיופיה, לישראל, הקשר שלנו עם ישראל, הייתה לנו קשר טוב עם ישראל, התחילה את הקשר מ-1993, אחרי שהעצמאות, כמובן, איסאיאס בא, עשה פה, הוא נכנס לבית חולים פה, עזרו לו מבחינת בריאות, הייתה לו מחלה גדולה, אבל ב-1998 הקשר לא הלך טוב, כי אני אגיד לך, כמו שטיגרה היא בעייתית מאוד לתהליך שלו לבנות זהות חדש, ישראל היא לא פחות בעייתית, ישראל היא אותו דבר באותו צורה בעייתית מאוד לזהות חדש באריתריה, כמו שאמרתי לך, הטיגרים יש להם קשר טוב עם ישראל, עם ירושלים, הם תומכים בישראל, הם תומכים בירושלים, המיעוט לא תומכים. אז ברגע שאתה מביא את העניין ישראל בתוך אריתריה, היא פשוט מפריע לו, הוא לא רוצה. הייתה מלחמה, אני זוכר, ב-2014 הייתה מלחמה בין ישראל לעזה. אתה יודע כמה סכסוך היה ברשתות חברתיות של אריתריים? שהטיגרים היו בעד ישראל והמיעוטים היו בעד הפלסטינים, אתה מבין? אתה רואה, זה בעיה פנימית, ישראל היא בעיה פנימית לאריתריה. אז איסאיאס לא רוצה להקריב את ישראל, הוא לא רוצה לעשות שום קשר, אפילו יכול לקבל המון תמיכה והוא יכול לתת המון לישראל, אריתריה יכולה לתת המון לישראל וישראל יכולה לתת המון לאריתריה, אבל הוא לא עושה, אז מה הוא עשה? למשל היה, הוא התנגד ל-observatory סטטוס באום, אריתריה היא אחד המדינות שהתנגדה. עכשיו, הוא גם לקח את השגריר שלו מאריתריה, הוא לקח אותו לאריתריה, וישראל רוצה לשלוח שגריר, הוא לא קיבל אותו, הוא לא נתן להם אישור. אגב, לפני חודשיים, משהו כזה, היה בחדשות, רפיד רוצה לסגור את הקונסוליה שם, נראה לי לא זגור, אבל איסאיאס באמת הוא רוצה לגרום לישראל, שאפילו תיקח את הקונסוליה שלה, שתזרוק את הקונסוליה שלה, תסגור את הקונסוליה שלה, הוא לא רוצה, כי זה מפריע לו בבינוי העם, בבינוי העם שלו. אתה מבין? זה הקשר, אבל בין עם הטיגרי לבין עם הרוב, כאילו, העם הטיגרי הוא הרוב גדול שם, לבין העם ישראל, יש קשר טוב מאוד, יש קשר תרבותי, וגם יש אינטרסים גדולים, כי אתה יודע, אריתריה
ישראל הם שני מדינות שאינם חלק מהארגון המוסלמים והארגון הערבים. לאריתריאה יש אינטרס שתהיה פה ישראל חזקה. לטיגרים יש אינטרס. זאת אומרת, אם אתם תנצחו, יהיה לנו טוב, נכון? לא, גם איסאיאס יודע שישראל היא מדינה חשובה לאריתריאה, לכן אין לו שום קשר עם פלסטינים. הם שום ארגון פלסטיני. אבל הוא גם לא רוצה עכשיו שיהיה לו קשר עם ישראל. כמובן, אנחנו, יש לנו אינטרס כלכלי. אתם באפריקה תמיד זה מאוד מסובך, נורא מסובך. כמה יש לכם כל מיני הקשרים ומאבקים שאתה לך תבין. לא פשוט, לא פשוט, לא פשוט. אז רגע, אז בוא ככה לקראת הסיום, תגיד לי כמה מילים, אתה מייצג אופוזיציה אריתראית, נכון? אתם, המנהיג שלכם יושב בלונדון, כי אתם לא יכולים לפעול בתוך אריתראיה, נכון? אין אופוזיציה באריתראיה עצמה. לא, אין אופוזיציה באריתראיה עצמה, ומשהו איסאיאס שולט בשלושה דברים. הוא יש לו מונופוליה על התקשורת, מדיה, מונופוליה על הנרטיב, ואיזולשן, הוא ניתק את העם מכל דבר. אין אינטרנט, 1%, אין אינטרנט עכשיו לאריתריאה. לכן הוא לא שולט בגלל הצבא, בגלל הסייבר וכו', לא, אין לו איזה, הוא ממש לא אין לו, אבל הוא שולט בשלושה דברים עליו, ניתוק, מונופולי על מדיה ומונופולי על הנרטיבה. עכשיו אנחנו חושבים שהמהלך הזה לעשות בינוי עם, בינוי מדינה, בינוי עם, זה מהלך שבוי. אתה לא יכול לבנות עם ב-20 שנה, 30 שנה בצבא. זה תהליכים של כמה מאות שנים, אם לא אלפי שנים. לכן, מה שצריך לעשות באריתריאה, זה לבנות כלכלה, זה לבנות ממדינה, ממשלה, זה לבנות מוסדות לכלכלה, למשפט, לכל מיני דברים. לכן אנחנו מתנגדים לתהליך הזה. ואנחנו התחלנו לפני 6 שנים קמפיין שלהגיד את הדבר הזה, ואנחנו כמובן רוצים גם בשביל לבנות את הכלכלה שלנו, אנחנו צריכים טכנולוגיה של ישראל והיכולת של ישראל, וכמובן אנחנו יכולים לתת לישראל המון דברים, למשל אנחנו יכולים, יש לנו אינטרסים ביטחוניים משותפים, למשל איראן ותימן, אתה יודע, אנחנו, האימפריה שלנו לפני 1400 קרס בגלל שהאיראנים שלטו בנתיב המעבר הזה. זה אותו דבר, ההיסטוריה עושה לעצמה עוד פעם. לכן איראן היא פחות, לא פחות מסוכנת לנו כמו של סעודיה ולישראל. לכן אנחנו מוכנים, אתה יודע, לעזור לישראל, לעבוד במשותף. אנחנו גם יכולים להיות גשר בין הסעודים לישראל, תבין, אנחנו נמצאים ממש בזה, ואנחנו כמובן נשמח לקחת את הטכנולוגיה וכו' וכו' של ישראל. לכן יש לנו אינטרסים משותפים, ביטחונים משותפים, ורוצים לקדם את הדבר הזה, וגם בכלל, המטרה שלנו זה לפתוח כלכלה שם, באריתריאה, ולשנות את החיים של האנשים שם. אתה רואה את עצמך כפליט זמני, ואתה רוצה בעתיד לחזור לאריתריאה חופשית, כאילו? ברור, כן. כן, אתה לא רוצה להישאר בארץ? אריתריאה היא פי 5 מישראל. היא מדינה גדולה עם משאבים, עם המון משאבים, ואפשר לעשות המון דברים שם. ואני חושב, אני חוזר לשם. אני רואה את עצמי חוזר לשם, אם אני עובד קשה בשביל להצליח לחזור לשם. ואני עובד קשה בשביל גם לא רק לחזור ולהיות שם, אבל לבנות כלכלה עצומה, וגם, כן, זה מה שאני אוהב. טוב, הפטו מיכר, תודה רבה לך, מאוד מעניין לדבר איתך, אתה גם, זה מעניין לראות מישהו שבא ככה מחוץ לארץ ומדבר עברית בצורה כל כך יפה, יפה, ממש ריגשת אותי. תודה רבה, ואנחנו אולי עוד נדבר בעתיד, אני מקווה. מצוין. תודה רבה שהזמנת אותי, תודה רבה, אלכס.